חבר הכנסת בועז ביסמוט מהליכוד מצטרף אלינו מהכנסת. שלום, חבר הכנסת ביסמוט. שלום, שלום, יערה. טוב, אז בוא נתייחס קודם כל למה שקורה הבוקר, החסימות, כתב שלנו, אני מעדכנת אותך, אם לא עודכנת, מותקף כבר כמה שעות, עכשיו הדברים שם נרגעו, אבל כמה שעות הוא הותקף, חסמו ממנו לשדר. איך אתה מתייחס לאירועים האלה? כן, הייתי עכשיו, אני יוצא מוועדת חוץ וביטחון, ובאמת צפיתי, ראיתי את הסרטון לגבי הכתב ערוץ 14, פשוט מילה אחת, גועל נפש, מה שעשו לו שם, כאיש תקשורת, עד לא כל כך מזמן, כעורך עיתון אפילו, אני מגנה בכל תוקף את מה שחווה עבר הכתב שלכם, והייתי מצפה מכל כלי התקשורת בישראל, אבל כולם, כולל כולם, לבוא ולגנות את זה ולהצטרף לערוץ 14, כי זה דבר שהוא פשוט חמור, אלא אם כן, אלא אם כן, לחבורה הזו מותר הכל, הם מורמים מה... זה נראה ככה. מחאה כאילו לגיטימית. כן. פשוט, אם אני לא רואה עכשיו את כל אמצעי התקשורת, באים ומגנים את מה שעבר היום כתב ערוץ 14, אז יש כאן איפה ואיפה. זה פשוט, יש פה מחאה אחת. איך אמרתם את זה? מחאה אחת של ישראל הראשונה, מחאה של ישראל השנייה, מחאה אחת של טהרנים. אנשים שמותר להם הכל, מותר להם להיות עבריינים, מותר להם להיות פורעי חוק, מותר להם לחצות צירים, מותר להם אוטוטו לחסום את שדה התעופה בן גוריון, לשבש את התנועה במדינת ישראל, ויותר מזה, לתקוף עיתונאי בישראל. עכשיו, תארי לעצמך שאלה היו, נניח, כל מפגין מסוג אחר, בהפגנה אחרת, בתקופה אחרת, היו כך תוקפים צוות של איזה כלי תקשורת שתגידי לי. הרי המדינה הייתה סוערת עכשיו. אז פשוט חוצפה, איפה ואיפה הזו, ואני אומר לה שאני מגנה. הסתכלתי על התמונות, וכל הכבוד לכתב שלכם שעמד שם באומץ לב והמשיך לעשות את עבודתו, וזה כולנו לצידו. תודה על הדברים האלה, חבר הכנסת ביסמוט. לפחות הצד השפוי. כן, תודה על הדברים האלה. אז עוד עניין שיצא בשעה האחרונה, אז חברת, סליחה, זה היועצת המשפטית לממשלה, שאומרת שנתב"ג זה מרחב ציבורי ואפשר להפגין שם, כל אזור ציבורי באזור נתב"ג אפשר להפגין בו. איך אתה מתייחס לזה? מדהים, מדהים, כל הכבוד, יאמר לזכותה, היא מאוד מאוד יציבה, זאת אומרת, היא עקבית, זו המילה. יש לנו יועצת משפטית לממשלה, שאני מסיר את הכובע בפניה, כמה היא עקבית, כמה היא משרתת את מי שמינה אותה לתפקיד, כמה היא נאמנה לגדעון סער. בוא'נה, זה פשוט תענוג, אני פשוט מסיר את הכובע בפניה, לא ראיתי הרבה כאלה, אבל אם נהיה קצת יותר רציני, ראינו לפני כמה ימים ניצב המשטרה שבמדים מקיימת מסיבת העיתונאים, שבה הוא חושף בעצם את ההוויות, הפוליטיות שלו, את ההשתייכות שלו, אם תרצה אפילו. וכאן זה בדיוק אותו דבר, אני חושב שבאמת זה כבר מוגזם, אבל יש דבר אחד שהיא לא צריכה לשכוח, יש דבר אחד שאסור לשכוח. הציבור בישראל לא מטומטם, בדיוק כמו שהציבור ידע ללכת לקלפי ולהצביע בדיוק כפי שהוא רוצה. כך גם בעניין של המחאה הזו, אנשים רואים את המציאות, אנשים רואים עד כמה יש כאן, ושוב אני חוזר על המילה, איפה ואיפה במחאה הזו, מחאה טהרנית, מורמת מעם, שלהם הכל מותר, עם גיבוי של חלק מהתקשורת, אבל בעיקר עם גיבוי של יועצת המשפטית לממשלה, סליחה, יועצת המשפטית למחאה. הדעת לא יכולה לאפשר כדבר כזה. יותר מזה, היא היום מחזיקה באחד התפקידים החשובים ביותר במדינת ישראל. היא יועצת משפטית לממשלה, זו אינסטיטוציה, זה שומר הסף החזק ביותר. ושימי לב עם מה אנחנו הקואליציה. קואליציה נבחרת, עם הממשלה שנבחרה לפני כמה חודשים. ממשלה עם גב ציבורי, אל תטעו מהתמונות שאתם רואים. הציבור לא שם, הציבור לא שם. זה בין חצי מנדט למנדט וחצי. תגיד, אבל כשיש לך גב של יועצת משפטית לממשלה, זה פשוט מדהים. אבל חבר הכנסת ביסמוט, אני רואה כותרות על כך שאתם פטרו אותה אחרי שעילת הסבירות תעבור, וראיתי גם כל מיני אמירות שאולי תמנו כלב ליועץ, או כל מיני אמירות כאלה. נו, מה, זה קורה? זה הולך לשם? לא, אז קודם כל לגבי כלב ליועץ, אז בוא נדייק. אני שמעתי, דווקא אני אצטט מישהו שאמר הבוקר, והביא לנו מתאום הנשיאה את אינקיטטוס. אגב, סוסו של קליגולה, למי שלא יודע, משהו כמו 40 לפני הספירה, אני הזכרתי את אינקיטטוס, קליגולה, קיסר, זוכרים, רוצה להביא את הסוס שלו, מה זה? מביא את הסוס שלו לסנאט, אנחנו לא שם. עכשיו, לא רק שאנחנו לא שם, עילת הסבירות, הצמצום שלה את הסבירות, עדיין מקנה בארגז הכלים לבית המשפט, וטוב שכך, ולשופטים, וטוב שכך, כל כך הרבה עילות שבהם הם יכולים לפקפק, לערער, לא לקבל החלטות שלנו. מה אנחנו בעצם רוצים? אנחנו לא באים להיות נגד מערכת המשפט, חלילה וחס, איזונים, לאזן, זה כל הסיפור. אבל בוא תתייחס באמת ליועץ המשפטית לממשלה, לעניין הפיטורים שלה, כי זה דבר שכבר עובר, אני שומעת את זה בכל פינת הכותרות האלה. אז לפני זה אני רוצה מילה אחת. בואו, הצופים צריכים להבין בבית על מה אנחנו מדברים. באים ויגידו, וואו, תראו, העולם מסתכל עלינו, העולם שופט אותנו, אוי ובוי, תראו איך נהיינו. ממש נהיינו הדיקטטורים הגדולים. יש לי עכשיו, אני כחבר ליכוד, יש לי פוסטרים בחדר של צ'רניאקו, ברז'ניאב, יוליוס קיסר. נו באמת, איזה שטויות, כמה אפשר לשמוע את זה? צרפת, מספיק דמוקרטית, המהפכה הצרפתית, אגליטה, פרטרניטה, ליברטה, כאילו הדבר. בצרפת, הוגש כתב אישום נגד שר משפטים, לא תגידי שר זניח, שר משפטים, בא נשיא מקרון, אמר, אני הנבחר, אני הסמכות כאן.
הוא ממשיך, בית משפט גבוה לצדק בצרפת אפילו לא מעלה על דעתו אפילו לפקפק בהחלטתו כן. של הנשיא של רשות מבצעת. אבל כמובן המוחים יגידו, וואו, העולם מסתכל עלינו, העולם מזועזע, לא, העולם לא מזועזע בכלל. זה פשוט יש פה אנשים שמדברים שרה על ישראל, מחתימים את שם המדינה. עכשיו לגבי היועמ"שית, אני לא מאלה שקוראים לפטר אותה, אני מאלה שאומרים לה, גברתי, לכי תסתכלי במראה ותגידי, מראה מראה, האם אני מתנגד כמו יועצת משפטית לממשלה ועל כך אני מקבלת משכורת, או שמא אני יועצת משפטית למחאה, רק תגידי את האמת ותחשפי, תורידי את המסכה, זה כל מה שאני מבקש ממנה. אבל לא קיבלתי תשובה, זה נכון? לא, את לא תשמעי ממני, את לא תשמעי ממני לבוא ולפטר אותה, כי עוד פעם, זה מה שמנסים להציג אותנו הימין, כאילו אנחנו איזה קבוצה של קיצונים, לא, באנו בטוב, אנחנו אנשים ממלכתיים, אנחנו אנשים רציניים, באנו לתקן דבר מעוות, עילת הסבירות זה דבר מעוות, מה זאת אומרת? יש פה, זה עניין מנהלי הרי, הצביעו לנו, כן, ולמי יש לה את המילה האחרונה? כן. עם כל הכבוד, אני נבחר ציבור, אני מייצג את הציבור, המילה האחרונה היא של הציבור. מה זה בעצם מילת הסבירות? היא מאפשרת לשופט שבסופו של יום יש לו את הג'וקר שלו, לא טוב לו החלטה, אחרי שאני הבאתי את כל הנימוקים, בום, הוא שם על השולחן את עילת הסבירות. עכשיו צריך להבין דבר אחד, זה לא אני בועז מהליכוד אומר את זה, אומרים את זה שופטים, אומר את זה סולברג, אומר את זה גרוניס, אמר את זה השופט טל, אמר את זה השופט לונדוי, בעקבות החלטה של 80 של השופט אהרון ברק. יותר מזה, אנשי האקדמיה, רוד גביזון, אמר את זה גם פרופסור פרידמן, הוא בטח לא מהצד שלי פוליטית, לפני יומיים שלושה התראיין ברשת ב', ואמר את הדברים בצורה הכי ברורה בעולם. אבל באים, יוצאים לרחוב, ובשם אני לא יודע מה, בשם איזה המצאה, באים כמה חבר'ה, חצי מנדט עד מנדט וחצי, ומנסים פה לערער יציבות של מדינה. יותר מזה, וזה הדבר הכי חשוב, וזה הציבור צריך להבין, אם אתה היום נכנע למחאה הזו, אז זהו זה, אפשר לסגור את המדינה הזו, אין פה מינהל תקין, אין פה שלטון חוק, היום זה המחאה הזו, מחר זה הדרוזים, מחרתיים זה יוצאי תוניס, מחרתיים זה ארגון הסבתות שלה, לא יודע מה. חבר'ה, להתחיל להרגיע, יש פה מדינה לנהל, וכל הסיפור הזה, זה המצאה, זה הינדוס התודעה הגדול ביותר מאז 48. בועז, אתה חושש? ממה? מהמפגינים, מהאלימות. אני חושש מדבר אחד. תקשיבי, קודם כל, מה זה אני חושש? תקשיבי, הפגינו נגדי, ואני הייתי שגריר ישראל במדינה ערבית. היו הפגנות נגדי, היה גם פיגוע של אל-קאידה נגדי, כשאשתי והתינוקת שלי בבית. אז אני לא מאלה שחוששים. אני גם כעיתונאי הייתי יוצא לאיראן ולאפגניסטן ולסוריה וללבנון ואינבזם ומה שאתה רוצה. אותי לא מפחידים. אבל אני עצוב. אני עצוב כי אני לא האמנתי שבישראל 2023 אנשים יהיו מתחת לבית שלי, ועם דגל ישראל, כן, יגדפו אותי ויקללו את רעייתי. לא ידעתי, לא חשבתי. זה דבר שהוא עצוב לי מאוד. אבל מצד שני, אני לא חושש. אם תשאלי שאלה, כן, אני מאוד חושש. אני חושש רק מדבר אחד, אבל את יודעת מה זה לא יקרה. זה שבמושב הקיץ, בקריאה שנייה ושלישית, עילת הסבירות, או צמצום עילת הסבירות, לא תעבור, והיא תעבור בעזרת השם. אז אתה חושש או לא חושש, היא תעבור או לא תעבור, השארת אותנו עכשיו מבולבלים. לא, אני חושש, אני החשש שלי הוא בדיוק הפוך. לא, החשש שלי זה שזה לא יעבור, אבל אני בטוח שזה יעבור. זאת אומרת, בדיוק ההפך. אני חושש לגורל הדמוקרטיה הישראלית, אם עילת הסבירות לא תעבור, הפוך על הפוך. מה שהמחאה אומרת, זה מאוד קל. אני אומר את ההפך. אוקיי, חבר הכנסת בועז ביסמוט, תודה רבה, תודה על הדברים, תודה שהיית איתנו. תודה לך, תודה.